עכשיו לעימות בין טורקיה לישראל וחילופי האשמות בין ארדואן לראש הממשלה נתניהו על רקע צעדת החמאס בשישי. שלום למזרחן, דוקטור מוטי קידר. ערב טוב. אז אולי תעשה לנו קצת סדר ותסביר לנו איפה עומדים כרגע היחסים בין ישראל וטורקיה, כי נראה שבזירה המדינית המצב רק מדרדר. אז הוא צריך להבחין באמת בין הסיפור המדיני מצד אחד לבין הסיפור הכלכלי. הסיפור הכלכלי הוא סיפור הצלחה. כל הזמן, הבגדים שלנו, האוכל שלנו, מאוד מיוצר בטורקיה, מכשירי בית שאנחנו קונים. זה ביג טיים, מה שהולך שם. מטוסים מלאים, אנשי ביזנס והכל. אבל מצד שני, בקטע הפוליטי, טורקיה מעורבת בבלגן בירושלים. היא הייתה מאחורי ההפגנות נגד המגנומטרים בקיץ האחרון. טורקיה תומכת בחמאס, יחד עם קטר. טורקיה שופכת שמן רותח על הבעיות בינינו לבין חמאס, מכיוון שזה אותם, זה הצד השני של האידיאולוגיה שלהם. כן. ה-AKP זה מצד אחד, החמאס מצד שני, האחים המוסלמים, זה התורה והאידיאולוגיה שמאחדת שניהם. תוסיפי לזה את ההיבריס האישי של ארדואן, שרואה בעצמו איזשהו חליף או סולטן, אחד שבא לחדש את ההגמוניה הטורקית באזור הזה, כמו שהיה לפני 200 שנה. כך שכשאת מחברת את שני הדברים הללו, פתאום יש איזושהי מדינה קטנה פה של יהודים, שהם בכלל צריכים לחיות תחת כנפי האסלאם כבני חסות, פתאום יש להם מדינה, כן. ופתאום הם הורגים, מוסלמים לא עלינו. אבל מה שלא ברור בזירה המדינית, בינתיים, בזמן שהמדינה, שטורקיה טובחת בקורדים, טבחה בארמנים, כרגע כובשת את צפון קפריסין, מקבלת לגיטימציה. כובשת בסוריה. כובשת בסוריה, מקבלת לגיטימציה, דוקטור קידר, מכל מדינות המערב. מכיוון שמדינה הזאת היא מדינה א' גדולה, חזקה, ופוחדים ממנה. למה? דבר ראשון, טורקיה הציפה את אירופה בפליטים סורים ב-2015. זה טורקיה ששלחה אותם למים. לא סוריה. סוריה לא מתפקדת. טורקיה שלחה אותם למים. ב', טורקיה מסכנת את השלמות של נאטו. שאם היא תצא, מה יעשו נאטו בלי האזרוע שלהם בתוך המזרח התיכון? הבסיס שלהם באינצ'רליק, הם יסגרו אותו, מה יעשו האמריקאים? בלי בסיס, קרוב לאיראן, הוא קרוב לאזור הזה. כן. זאת אומרת, כל העולם עושה רק את החשבון שלו. אל תשכחי איך הם הסתבכו עם הגרמנים שנה שעברה, כן. עם ההולנדים. הם לא פוחדים מכלום, וזה ארדואן, ככל שהוא חוצפן יותר. כמעט 4,000 איש שחוסלו בקרבות כן, של ימים הקורדים. אפרין לא סיכנה את טורקיה בכלל. אפילו יריעה אחת לא יצאה מכיוון אפרין לכיוון טורקיה. 4,000 איש מחוסלים, הדבר הזה עובר מתחת לרדאר התקשורתי. כן, ופה ב-17 מחבלים נהרגים בעזה, אז כל העולם צועק לעשות ועדת חקירה. איך אתה משווה את הסכסוך הרגעי הזה, או המשבר הזה מול טורקיה לעומת משברים קודמים? לא, זה לא סכסוך רגעי. זה סכסוך שמאז שהאסלאם הקיצוני עלה, עוד בשנות ה-90, ארבקן, המורה של ארדואן. ארדואן עלה ב-2002. הוא כבר 16 שנה מנהל את המדינה הזאת. פעם כראש ממשלה, פעם כנשיא, וכל פעם הוא לוקח לעצמו עוד ועוד סמכויות. פה מדובר במדינה או בחברה גדולה שחזרה אל האסלאם. ותראי, היום הוא הצטלם במדי צבא. במדי צבא. כן. זה תמונת הניצחון של האסלאם על הקמליזם, שהצבא אמור היה להיות שומר החילוניות. עכשיו הצבא הוא השפחה הנרצעת של האסלאם. זה הרי היפוך היוצרות לחלוטין. הצבא היום, הוא האסלאם לבוש במדעי הצבא. זה הולך להיות צבא האסלאם. כן, ואם באמת אנחנו חוזרים לאותו משבר הבוקר, הודעה השר גלעד ארדן, שהפיצויים ששילמנו לטורקיה בזמנו... לשווא. שהוא כנראה ולא היינו צריכים לעשות את זה. אני אז יצאתי מזה מיד, כי זה היה כניעה. לגחמות של אדון ארדואן. היה צריך מההתחלה לעמוד מאחורי העניין שמרמרה הייתה ספינת מחבלים, כולל מי שהיה עליה מחברי הכנסת פה בארץ, כולם מחבלים, וככה היה צריך להתייחס את כולם. כן, אם ארדואן ימשיך למתוח את החבל הזה, יכול להיות שנתניהו גם יכיר בשואת הארמנים? ייתכן מאוד שבמסגרת ה... תראי, שואת הארמנים צריך המזמן להכיר בה, וכאן אני צריך להצדיע כאן מערוץ 20 ליוסי שריד. נשמתו עדן. הוא היה היחיד במדינה הזאת, שזעק במשך שנים, אני מדבר כבר בשנות ה-70 וה-80, כאיש שאמר, אנחנו צריכים לעזוב הצידה כל הסיפור הפוליטי, צריך שמדינת ישראל תכיר בשואת הארמנים. למה? כי שואת הארמנים הייתה הפריפקס, היה ההקדמה לשואת היהודים. כי היטלר
ידע שהעולם לא עשה כלום בגלל שואת הארמנים במלחמת העולם הראשונה, הוא אמר, העולם לא יעשה כלום אם אנחנו נעשה אותו דבר ליהודים. יוסי שריד היה זה שתמיד זעק להכיר בדבר הזה, וכאן צריך להכיר לו תודה. כן, דוקטור מוטי קידר, תודה רבה, לילה טוב. בבקשה, לילה טוב.